כן. אתה רוצה לשאול? תן לבחור שם על יד העמוד. רציתי לשאול דבר כזה. אני כאילו מאמין והכל, אין לי שום ספק. יום שישי אני יושב בקידוש בבית, כל המשפחה, והכי לא מאמין בכלל. בכלל, אין. הוא כאילו מה שלא הגיוני, לא נראה לו. וזה לא הגיוני בשבילו. וכל, מה לא הגיוני? לא שיש... הגיוני שיש הקדוש ברוך הוא ושהים נפתח ושלא... כל הדברים האלה, אתה יודע. מה שלא הגיוני לא נשמע לו והוא לא מאמין בזה. טוב, כל יום שישי בקידוש, ויכוחים, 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 וכל פעם הוא מדבר איתי ואני איתו ואין לזה סוף. יש כל... לי עצה. נו. תגיד לו, אנחנו בקידוש לא מתווכחים, בהבדלה רק. בקיצור, הוא שאל אותי שאלה כזאת בקידוש. כל קידוש יוצא, אני יוצא מזה ככה, אני אומר לו, אתה צריך לשבת אחד על אחד עם הרב אמנון יצחק, תראה מי יצא מזה, צודק. כן. קיצור, מה הוא שואל? הוא שואל אותי דבר כזה, תראה, אתה אומר הקדוש ברוך הוא כל כך חזק, מה שהוא רוצה הוא יכול לעשות בלי להתאמץ בכלל, בלי כלום, בסדר. האם הוא יכול לברוא אבן? לא, לא ככה, הוא אומר לי דבר כזה. אפשר עוד מלא להניח שברא ביום הראשון את הזה וביום השני את הזה וביום השני את הזה, אבל אם הוא כל כך, כל כך, כל כך חזק, למה הוא צריך לנוח ביום שבת? איזה מותק, איזה שאלה. איזה שאלה, אני אומר לך. זה שאלה חכמה, עוד לא שמעתי גדול. חבל שהוא לא בא, הייתי מכתיר אותו כגדול השואלים בדור. עכשיו בוא שתבין, אתה יודע איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? מה אתה חושב, שהוא עשה שרירים, התנפח ככה ככה וברא? ברור שלא. ויאמר השם, יהי אור. ויאמר השם, יקבעו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. ויאמר השם, תוצא הארץ דשא. ויאמר השם, מה הוא עשה? אמר. בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא שמיים וארץ וכל אשר בהם. בעשרה מאמרות. זה קשה להגיד? ויאמר, יהי אור, יהי אור, או יהי, יהי, יהי. זה קשה להגיד? זה צריך לא. כוח? לא. צריך לנוח מזה? לא. לא צריך, נכון? לא. אלא מה הקדוש ברוך הוא ברא ביום השביעי דבר חדש? ברא מנוחה. הבנת? הוא לא נח, אלא ברא מנוחה. זה שהקדוש ברוך הוא הראה לנו שהוא נח בשבת. ממה הוא שבת? שביתה, אתה יודע מה זה שביתה? שבת זה לשון שביתה. הוא שבת ממלאכה. מה הייתה מלאכה? מלאכת הדיבור. שאפילו דיבור צריך לשבות בשבת ולא לדבר דברי חול אלא דברי קודש. למה יש ששת ימי המעשה שעושים מלאכה, עובדים, עושים מה שרוצים, ויש יום אחד רוחני שבו נחים מנוחת הנפש ומתקשרים עם המחשבה לבורא עולם וזוכרים מי ברא את העולם, מי נתן לנו את כל ימות השבוע, מי נותן לנו את כל הטוב שלפנינו, ומשבחים ומודים לשם יתברך ושרים ומשוררים ונחים מנוחת הנפש. הבנת? אני אז השם הבנתי. ברא לנו מנוחה. ויש לי עוד שאלה אליך. אנחנו עם הנבחר, וכאילו אנחנו קיבלנו את כל המצוות והכל, והאמת שלה, התורה שלנו זה אמת. למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כל כך קצת וכל כך שונים מסביבנו? למה הוא לא שלא ברא אותנו כל כך הרבה? כי אנחנו כאילו האמת, אנחנו זה האורגנה. למה לא אותנו הרבה והם קצת? אתה שואל את זה בתור העם הנבחר או בתור מי אתה שואל? בתור העם הנבחר. הבנתי. למה אנחנו קצת ולמה כולם שונאים אותנו ולמה רק בעיות? אחד נבחר להיות ראש הממשלה, קוראים לו אולמרט. והוא שואל את השאלה שלך, למה רק אני נבחרתי לבד? אם אנחנו העם הנבחר, למה רק אני לבד? לכן אני מפנה את מקומי וביבי יעלה במקומי. למה אני הנבחר לבד? שמעת פעם מישהו שקיבל פרס או גביע אומר למה אני לבד? אנחנו עם הנבחר בגלל שאחרים לא נבחרו. למה הם לא נבחרו כבר אמרנו? כיוון שאנחנו בחרנו בשם, וכיוון שבחרנו בשם הוא בחר בנו. השאר לא רצו לקבל את התורה. ולמה הם שונאים אותנו? בגלל שקיבלנו את הפרס. אתה מכיר מישהו שמקבל פרס וכולם אוהבים אותו? אתה מכיר מישהו שהרוויח בפיס וכולם אוהבים אותו? כולם מקנים בו ושונאים אותו. למה הוא קנה מכונית חדשה ככה? הבנת למה לא אוהבים אותנו? כן, הבנתי. מהקינה?
יש עוד שאלה להבדלה? לא, תודה, זה. תהיה בריא מותק. ציצית יש לך, נכון? יש, כן, בטח. אשריך, מסודר.